בולען ממשיכה להדאיג את הציבור בישראל. כשחודשיים אחרי הבולען שנפער באיילון, אתמול זה קורה בעומק 11 מטרים, בהוד השרון, בבניין מגורים, אירוע שיכול היה להסתיים באסון, ונגמר במזל בלי נפגעים. אנחנו רוצים לדבר בבוקר שאחרי, הדיירים פונו משם, איפה הם, מה קורה איתם. דין פישר מצטרף אלינו, יחד עם יחזקאל מלצר, דייר הבניין שפונה מביתו. דינו, בבקשה, בוקר טוב. בוקר טוב רסקין, כן, אז ממש כאן מאחורינו, כפי שאתם יכולים לראות, הכל כאן מגודר לחלוטין. אנחנו נמצאים ברחוב הדרור בהוד השרון, מספר 5, וממש כאן, אתמול, באורך פלא פשוט, קרה כאן נס גדול, כשאנחנו מדברים על כך שבמהלך שעות הבוקר בולען נפער בכניסה לחניון של הבניין, בולען בעומק של 11 מטרים, כמובן, זה משהו שיכול להסתיים באסון הרבה יותר גדול, והיינו בסיטואציה אחרת ובסרט אחר, ומי שנמצא כאן יחד איתי הוא יחזקאל, שהוא דייר הבניין כבר עשור, שאתה מתגורר כאן יחזקאל, ואמרת לי, הרגשתם שזה עומד לקרות. אני קצת מבין בנושא חפירות כאלה ובטון וכלונסאות. וכבר לפני שנה, שנה וחצי, התלוננתי בעירייה שהיא קצת מפחיד אותי, שברו פה את הקיר, הורידו ממנו 10 סנטימטר, הכנישו אותו, ואז התברר שזה העירייה אמרה שזה בגלל שיש חריגות בנייה ומותר להם לשבור את הקיר. ננסה להסביר יחזקאל, כי בבניין הצמוד אליכם יש כאן פעילות של תמ"א כבר קרוב לכמה שנים, ועכשיו בעצם לפי כל ההערכות הראשוניות זה קורה בעקבות הסרת כלונסאות בעצם צמוד לבניין שבו אתה מתגורר כדי לבנות חניון רובוטי לרכבים, נכון? נכון. עכשיו הם חפרו, פתאום נודע לנו לפני שנה, חצי שנה, שהם חופרים 18 מטר עומק וצמוד לבניין שלנו, והפחיד אותי מאוד. התלוננתי ובאו מהעירייה, מהנדסים, בדקו ואמרו שהכל תקין, הכל בסדר. לפני שלושה חודשים, התחילו להוציא כמה כלונסאות החוצה באורך של 10 מטר, וזה הפחיד אותי יותר, התלוננתי. יותר מזה, גם כל הכלונסאות שהם חפרו שם ויצקו בטון, שברו אותם והחלישו אותם בכל לא ימי. והמהנדסים של העירייה, מה התחושות? אחר כך שהכל תקין, הכל בסדר, לא בעיה. איפה אתם עכשיו? יחזקאל, מה? פינו אתכם מהבניין. מה הספקת לקחת מהבית ואיפה אתם, איפה ישנתם? אתמול בערב התפלחתי בפנים לתוך הבניין והצלחתי להוציא כמה כדורים וכמה בגדים לאשתי. גם אני עוד עם בגדי עבודה עכשיו, כי חזרתי אתמול מאוחר מהעבודה. וזה קרה רבע שעה לפני שהבולען נפער, אתה עברת שם גם, נכון? כן. אני יצאתי מהחניון ב-9:15, ו-20 דקות, רבע שעה אחרי זה קרה. תשפנו אליי, כן. אז איפה אתם עכשיו, יחזקאל? תשפנו אליי והשבירו לי. איפה ישנתם? מה יקרה איתכם? יש ביטוח? מה אומרים לכם? אני לא יודע. המהנדס העיר אמר שבודקים ובודקים ובודקים, והוא ייתן לי תשובות, אבל כבר יודעים שזה בגלל החפירה שהם עשו פה. מה שאני מצפה, שישתמו את כל החפירה הזאת ויחנו את המכוניות בתוך הדירות שלהם, או אני לא יודע איפה. אמרו לכם מתי תוכלו לחזור פנימה, כי כרגע, כפי שאתה יכול לראות רסקין, מדובר כאן בשטח סגור לחלוטין. זאת אומרת, יש כאן הרבה אנשי מקצוע, פיקוד העורף ואנשים של העירייה, אבל אליכם הדיירים, אתם יודעים מתי אתם בכלל אמורים לחזור לבניין הזה? בינתיים אנחנו לא יודעים. מישהו אמר לי אתמול, אחד מאנשי הביטחון פה, שיכול להיות שמחר, זאת אומרת היום נוכל לחזור לפה. אבל אני לא יודע, אני לא יודע איזה קצב הם עובדים פה ומה הם עושים. רק לומר רסקין באמת שמעיריית הוד השרון נמסר בתגובה שהדיירים שזקוקים לעזרה, למקום ללון בו, הם יכולים לפנות לעירייה לקבל את העזרה הזו, וכמובן העבודה נעשית כאן באופן מוגבר. טוב, דין, תודה רבה על הדיווח הזה. תודה גם לך, יחזקאל, ממש מקומם. כן, שמגיע מהנדס, הוא אומר, הכל בסדר, יהיה בסדר, ואז הדבר הזה קורה, והאנשים האלה אין להם בית עכשיו, ומי יודע כמה זמן הדבר הזה עוד ייקח. תודה לשניכם. הפסקה קצרה מיד אחר כך.